תושבות ותושבים יקרים, יום שביעי למלחמת חרבות ברזל, חשוב לי להמשיך ולעדכן אתכם. אנחנו נמצאים ביישוב בכוננות שיא ופועלים במסגרת שני חפ"קים, חפ"ק ביטחוני וחפ"ק לוגיסטי שנותנים מענה לכל הצרכים. הכניסות שלנו ליישוב מאובטחות וחמושות, החל מהבוקר יש גם בטונדות ואנחנו מבצעים בקרת כניסות 24/7. יש מספר צוותי ביטחון שמסתובבים ביישוב 24/7, מסיירים ומבצעים משימות ביטחון. יש לנו יחידת רחפנים שעוזרת גם היא ביכולות האיתור שלנו. החל מהיום בצהריים התארחו אצלנו ביישוב חיילים מגדוד שנמצא כאן באזור, ואנחנו מאוד מאוד מברכים על כך. תושבים יקרים, אתם נמצאים בידיים טובות. עם זאת, חשוב מאוד להמשיך ולשמור על ערנות ולהישמע להנחיות פיקוד העורף. ואחרון חשוב, ההתנדבות שלכם פשוט מפעימה ומרחיבה את הלב. משמר אזרחי, חפ"קים, חמושים וכל צורך אחר, אין עליכם. ביחד ננצח.